הגעתי להרצאה בעקבות ניסן אחי, שהיה לנו ויכוח קטן על כל מיני נושאים של הדעת והחזרה בתשובה וכל זה. והוא אמר לי, תשמעי, אני שאלתי אותו את אותה שאלה ששאלתי את כבוד הרב, והוא אמר לי, אני מוכן שתבוא איתי ונשאל את הרב, הוא יענה לך, מה אכפת לך לשמוע, תשמעי מה שהוא אומר. אמרתי, אתה יודע מה? בסדר. יום אחד הלכתי לדואר, ראיתי את הפתקים שיש הרצאה באולמי אמבר בחולון. התקשרתי לניסן, אמרתי לו, תשמע, יש ביום, לא זוכרת איזה יום זה היה, יש את ההרצאה, אם אתה רוצה אני אבוא איתך. ואז נראה, בוא נלך, נראה. באותו יום של ההרצאה לא רציתי ללכת. התקשרתי לה ואמרתי, אם הוא לא, הוא גר בירושלים, אמרתי לו, אם הוא לא יצא מההרצאה, אם הוא לא יצא מירושלים, אנחנו מבטלים את הסיפור, אנחנו לא נלך להרצאה. התקשרתי לה והוא כבר היה בכניסה לחולון. אמרתי, אין ברירה, חייבים ללכת. מאוד התביישתי לשאול את השאלה, כאילו פחדתי וזה, בסוף שאלתי. אני אומרת שאני רוצה שתעשה סיבוב ביפו. תראה יהודיות שלנו שנשואות שם לערבים וחיות בדירות פאר ויש להם 10 ו-6 ילדים, ואני שאני נשואה כדת משה בישראל ועושה הכל, אין לי ילדים. איך אתה מסביר את זה שאלוהים נותן לה ולי לא? היא שואלת שאלה, את גרה ביפו. היא אומרת, איך ביפו יש נשים יהודיות רחמנן אצלן שנשואות לערבים עם 6 או 10 ילדים וגרות בבנייני פאר, ואילו היא גרה בחולון והיא נשואה כדת משה בישראל ואין לה ילדים? תודה רבה, בואי נעשה עסק. אני בלי נדר מוכן לברך אותך פה לפני כל הציבור, והציבור יענה אמן, אבל אני אבקש ממך בקשה קלה קשה. קלה קשה. אם תהיי מוכנה בעזרת השם יתברך ללכת בכיסוי ראש שאני אתן לך, אני אתפלל עליי שהשם יתפוס אותך בזמן הסוף הימים. זה הצ'אנס האחרון שלי בסיפור הזה. עכשיו אנחנו חייבים כולנו לברך. הכוח של כולנו גדול מאוד בשמיים. מי
שהתברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, וכל הקהילות הקדושות והתורות, הוא יברך את השם הטוב. מיכל במיתה בת רבקה, השם יזכה אותה להיפקד בזרע של קיימה מהרה! ניסוי ראש הזה! השם יזכה אותה לגדל בנים ובנות לעבודתו להתברך, ותחילת שמיים קדושה ותערה, אמן, כן יהי רצון! בבית שלך השכינה או השכנה? את יכולה להחזיק ילד ביד שיבכה. ואנחנו, זה הזכות שלנו, זכות
גדולה שאנחנו נמצאים בבית כנסת שלו ובברית של הנכד שלי עכשיו, הבן של מטל. ההתרגשות בעיצומה. אני מאוד מודה לכולם, לכל ארגון שופע. כל מי שלקח חלק בדבר, בעזרה, בארגון. תודה רבה. ונקווה בעזרת השם לעוד בנים זכרים. בעזרת השם. ונבוא לפה שוב. בעזרת השם. אני רוצה למסור תודה רבה לכל הארגון. גם אם אתם יודעים או לא יודעים, אתם מלווים אותי לאורך כל דקה ודקה ביום שלי, ואין בן אדם שאני פוגש אותו ולא, כמעט לא מכיר את הסיפור שלי, מתחזק ומקבל צמרמורות לרב ומצחק. הוא הסיבה לזה שאני פה, הוא הסיבה. בזכות הברכה, בזכות החזרה בתשובה, באמת. בזכותו אני פה ואני מעריך את זה ואוהב ומוכר תודה. שמברך אותו ויחזק אותו. שמברך אותו ותן לו בריאות, איתנה והצלחה, ודרכי השם שלו והמצוות שהוא עושה, השם ישמור אותו. תודה רבה.